תניה ליום כ"ב מר חשוון שנה מעוברת, אנחנו מסיימים היום את סימן כ"ט באיגרת הקודש. בתחילת הסימן אדמו"ר הזקן שאל מדוע נאמר דווקא על חלק ההלכה שבתורה, חלק שבו כתוב מהו הרצון האלוקי, למה דווקא על זה נאמר שזה הכתר של התורה, שזה האתרה של התורה, כמו שכתוב אשת חיל אתרת בעלה, והסברנו שאשת חיל, האישה שבתורה, זה הולך על ההלכות שבתורה, התורה שבעל פה, דווקא בזה יש מעלה על התורה שבכתב, דווקא איפה שנמצא הרצון האלוקי בהלכות, זאת הדרגה הכי גבוהה, ועל זה נאמר שכל מי ששונה הלכות בכל יום, דווקא הלכות, מובטח לו בין עולם הבא. היום נראה את זה בפנים, אדמור הזקן מסיים את ההסבר, נמצאים בעמוד 300. והנה מודעת זאת, זה דבר ידוע, כי הנה רצון העליון ברוך הוא, אותו רצון עליון שדיברנו עליו בימים האחרונים, שזה הכתר, כתר שהוא למעלה משתלשלות, שהוא יורד כאן לעולם דרך המצוות שכתובות בתורה, יסביר אדמור הזקן עכשיו, שכמו שהמצוות כתובות בתורה שבכתב, אי אפשר להבין מה המצווה עדיין. רק התורה שבעל פה מסבירה מה צריך לעשות בפועל. כמו שזה בתורה שבכתב, אמנם זה רצון העליון, אבל עדיין הוא מכוסה ונעלם. ודווקא התורה שבעל פה היא זאת שבאה ומסבירה מהו בפועל הרצון העליון, כמו שנראה בפנים את הדוגמאות שאדמור הזקן יביא. כי הנה רצון העליון ברוך הוא, הוא המלובש בתרי"ג מצוות שבתורה שבכתב, הוא מופלא ומכוסה, תמיר ונעלם, ואינו מתגלה אלא בתורה שבעל פה, ואדמור הזקן מביא על זה כמה דוגמאות, כמו מצוות תפילין על דרך משל. מה כתוב בתורה על מצוות תפילין? שנאמר בתורה שבכתב, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. מהפסוק הזה עדיין לא מבינים איך מניחים תפילין, מה עם תפילין, איך כותבים אותם, מה שמים בפנים, ממה מכינים אותם, מתי להניח אותם. אומר אדמור הזקן, והוא מאמר סתום ונעלם, שלא פירש הכתוב, איך ומה לקשור ומה הוא תוטפות, והכנו בין עיניך ועל ידיך. אולי זה לא באותו מקום שאפשר להבין מהפשט, עד שפרשה תורה שבעל פה, באה תורה שבעל פה והסביר את הפסוק הזה. מדובר על תפילין שצריך לקשור בית אחד על היד ודלת בתים על הראש ובתוכם דלת פרשיות, והבתים יהיו מאור מעובד ומרובעים דווקא ומקושרים ברצועות של אור שחורות דווקא, וכל שאר פרטי הלכות עשיית התפילין שנאמרו בעל פה, ועל ידיך יזרוע דווקא ולא כף היד, ובנעיניך זה קודקוד ולא המצח. אז כל זה מהתורה שבכתב לבד, אי אפשר לדעת עדיין מה הרצון העליון, איפה מתברר הרצון העליון, דווקא בתורה שבעל פה. כמובן שגם זה מגיע ממשה רבנו, גם זה הלכה למשה מסיני, בפרט ההלכות של תפילין. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לו גם את התורה שבכתב למשה רבנו, ואותה הוא כתב והעביר לעם ישראל בכתב, וגם נתן לו את התורה שבעל פה ואותה הוא העביר בעל פה. וכך בעצם זה ההסבר של כל המצוות, כמו שנראה תכף בנוגע לשבת. בתורה שבכתב כתוב רק לא תעשה לך כל מלאכה. איך יודעים איזה מלאכה? משה רבנו הסביר שזה למתת המלאכות. אותו דבר בתורה שבכתב כתוב על ארבעת המינים, אז כתוב פרי עץ הדר, לא כתוב שזה אתרוג. למשה רבנו הסביר שזה אתרוג. הראיה לזה דרך אגב שאין מחלוקת, אף אחד לא בא אף פעם לטעון שאולי פרי עץ הדר זה לימון או פרי אחר, כי זה דבר שעבר מדור לדור עם משה רבנו, רק שדבר אחד עבר בכתב וזה עבר בעל פה, נראה את זה בפנים. וכן כל מצוות שבתורה, בין מצוות עשה בין מצוות לא תעשה, אינן גלויות וידועות ומפורשות אלא על ידי תורה שבעל פה. לא נמצא אפילו מצווה אחת שמהתורה שבכתב אפשר להבין לגמרי מה צריך לעשות. תמיד צריך את הפירוש ואת ההסבר של התורה שבעל פה. למשל, אומר אדמור הזקן, כמצוות לא תעשה שנאמר בשבת, לא תעשה מלאכה. ולא פירש, לא כתוב בתורה מהי מלאכה. לא כתוב, אולי מלאכה זה לעבוד קשה. זה לא כתוב. ובתורה שבעל פה נתפרש, שם מוסבר מה זה המלאכה שאין לה מתת מלאכות הידועות, זה המלאכות שעושים מבית המקדש, ולא טלטול אבנים וקורות כבדות. מלאכה זה לאו דווקא עבודה קשה. מלאכה זה לה מתת מלאכות שהיו עושים אותם במשכן. אז את ההסבר הזה קיבלנו רק בתורה שבעל פה, בתורה שבכתב אין את ההסבר הזה. מכאן רואים שאי אפשר להפריד בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, חייבים גם את התורה שבעל פה. מכאן גם מבינים על המשמעות העמוקה של תורה שבעל פה, הרי בוודאי שהקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו תורה שבכתב בלי הסברים ומשאיר אותנו בלי ההסברים. ודאי שהוא מסביר את זה, רק איפה נמצאים ההסברים? בחלק התורה שנקרא תורה שבעל פה, אבל גם להדגיש שכאן מדובר על התורה שבעל פה שעברה עם משה רבנו. לא תורה שבעל פה שאחרי זה באו ונתנו פירושים, אלא הכל הגיע ממשה רבנו. רק שזה עבר בכתב וזה עבר בעל פה.
נקרא שהוא בפנים, ולא טלטול אבנים וקורות כבדות וכיוצא בהן. אותו דבר אין כל המצוות, בין מצוות עשה בין מצוות לא תעשה, הן סתומות ולא מפורשות וגלויות וידועות, אלא על ידי תורה שבעל פה. מהתורה שבכתב לבד אי אפשר להבין. תפילין, שבת, ארבעת המינים, אפילו לא תרצח ולא תגנוב, גם זה צריך להבין מה התורה שבעל פה מסבירה על זה, על איזה מצב בדיוק מדובר, על איזה מקרה בדיוק מדובר. רק התורה שבעל פה היא זאת שמסבירה את זה. אלא על ידי תורה שבעל פה, ומי שמעכי כתיב על תורה שבעל פה, אל תיטוש תורת אמך. תכף נראה למה תורה שבכתב משולה לאבא, ותורה שבעל פה משולה לאמא. כמו שכתוב בזוהר, משום שעל דרך משל, כמו שכל איברי הוולד, התינוק, כלולים בטיפת האב באלם גדול, והאם היא זאת שמוציאה את זה החוצה, היא מוציאתה לידי גילוי בלידתה, ולד שלם ברמח איברים ושסה גידים, אז אותו דבר, ככה ממש, כל רמח מצוות עשה כנגד הרמח איברים, ושסה מצוות לא תעשה כנגד השסה גילים, גידים, הם באים מאלם אל הגילוי, איפה בתורה שבעל פה, בתורה שבכתב עדיין הכל תמצית, כמו הטיפה של האבא, איפה זה מתגלה החוצה, דווקא לידי האמא, ולכן תורה שבכתב זה אבא, ותורה שבעל פה זה אמא. וריש דקרא, תחילת אותו פסוק אומר, שמע בני מוסר אביך. מה זה מוסר אביך? אז כמו שאמרנו, אבא זה תורה שבכתב. קאי התורה, הכוונה על תורה שבכתב, דנפקא מחוכמה אילה, נקרא בשם אב. כידוע שחוכמה זה בחינת נקודה, זה רק התמצית, ובינה זה פיתוח של הרעיון. אז אותו דבר, תורה שבכתב זה האבא, אבא זה בחינת חוכמה, כמו שלמדנו כבר בתניה. תורה שבעל פה זה הבינה, זה בחינת אמא, זה הפיתוח של הרעיון. וזהו שכתוב, אשת חיל אתרת בעלה. אז כמו שהאישה שאשת חיל היא הופכת להיות האתרה של בעלה, היא מעל הבעל, היא כמו הכתר שלו, אותו דבר בין הבעל והאישה, בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. כדי כך שהתורה שבעל פה היא האתרה של התורה שבכתב, יש בה מעלה עליה. כי התורה שבעל פה הנקראת אשת חיל המולידה ומעמדת חילות הרבה, כמו שכתוב, העלמות אין מספר, אל תקרי עלמות, אלא עולמות אלו הלכות, הרבה הלכות, בלי סוף הלכות, יוצאות מהתורה שבעל פה, דלייטלון חושבנה, אין להם חשבון, זה בלי גבול, כמו שכתוב בתיקונים, כוונה בתיקוני זוהר. וכולן הן בחינת גילוי רצון העליון ברוך הוא הנעלם בתורה שבכתב, ורצון העליון ברוך הוא אותו רצון עליון שנמצא בתורה שבכתב אבל מתגלה על ידי התורה שבעל פה. רצון העליון ברוך הוא למעלה מעלה ממעלת חוכמה אילאה, ואז ממלא וכמו כתר והתרה שעל המוחין שבראש. אז יוצא שבתורה שבעל פה מתגלה דרגה יותר נעלית מהתורה שבכתב. לכן נקראות ההלכות, נקראו הלכות, זה תשובה לשאלה ששאלנו בתחילת האיגרת. לכן נקראו הלכות בשם תגה, זה כתר וכתרה של תורה, והשונה הלכות מובטח לו שוב בין עולם הבא. על ידי התלבשות נרן שלו הוא מלביש את הנשמה שלו בדרגה הכי גבוהה ברצון העליון ברוך הוא, כנ"ל דווקא לידי לימוד הלכות וכמובן קיום ההלכות. עד כאן.